חזק את ידי מגן ארץ קודשנו, והנחילי עם אלוהינו ישועה ועטרת ניצחון תיאטרים. ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה. ואת אחינו כל בית ישראל, וקודנה בכל ארצות פזוריהם, ותוליכי מהירה קומניות לציון עריך ולירושלים משכן שמך. ככתוב בתורת משה עבדך, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם ייקחך. והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה. והטיפך וירבך מאבותיך, ויחיד לבבינו לאהבה וליראה את שמך, ולשמור את כל דברי תורתך. ושלח לנו מהירה בן דוד משיח צדקך, לבדות בך כקץ ישועתך. הופע באדר גאון עוזך על כל יושבי תבל ארצך, ויאמר כל אשר נשמה באפו, אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה, אמן סלה.